תמיד הייתי איש של בורדים, אם זה היה בסקייטבורד, אחרי זה סרפבורד, זאת אומרת הייתי אלוף ארץ בסקייטבורד, הייתי אלוף העיר תל אביב בגלישת גלים, כך שסנובורד היה תמיד בשבילי האופציה הבטוחה לגיל הזקנה. המצחיק הוא שכבר בשנת 89 הייתי בניו יורק על סנובורד וסניתי את זה כל כך, אבל אין, כשאתה מגיע לצרפת, כשאתה מגיע לטין, שבעצם האתר מתחיל בגובה 2,100 מטר, אין עצים, אין שום דבר, הכל לבן וירד חצי מטר או 60 סנטימטר של שלג בלילה, וכל ההר פתוח בשבילך כמו עוגה. אתה רק עם הסכין צריך לעבור ולעשות פסים, פסים. אין שום דבר שיכול לתאר את ההרגשה הזו. שנה לשנה מה שהשקעתי זה באמת לגלוש בצרפת, לגלוש בפאודר, ללכת למסוקים, ללכת לאוף פיסטים עם מדריכים, לקחת את הסיכון שאתה הראשון שירד ואיתך ירד כל העם. זה בעצם בשבילי הסנובורד האמיתי. למרות שהיום כולם עושים פריסטייל, פריסטייל, פריסטייל. הכיף הכי גדול זה פשוט לראות את החבר'ה הצעירים, לקחת בחור כמו וסילי, שעד לפני שנה וחצי וגם אז זה סנובורד בכלל, לסחוב אותו לחרמון, לזרוק אותו על השלט כמו שזורקים ילד למים. תוך 20-30 יום, ואדם אחד הגולשים הכי טובים בארץ. כל הדור הצעיר הזה זה דור משוגע. זהו, ככה גם בא הרעיון של אופפיסט. חנות שהיא שוברת את כל הכללים שיש. חנות שבאה מהספורט, אל הספורט, חזרה. זאת אומרת, חנות שהיא רק בסנובורד, קודם כל אין דבר כזה. זה בעצם הכיוון של אופפיסט.
שלום.